לנו מה ניסית, ספר לנו מה ניסית לעשות שאתה רטוב כל כך. לעבור פה, ואם אתם רואים, זה כל כך עמוק. חכה, אני אתן לך יד. תראו כמה מים עמוקים. טוב, מספיק. וזה לא החילזון, זה סתם לצד הכביש. החילזון זה זה. ודניאל פשוט היה צריך לשטוף את הנעליים מהבוט. המון המון, תראו את הזרימה הזאת. מדהים, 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 מדהים.